שלום וערב טוב לכם, סיכום חדשות היום של הציבור החרדי. פרשת שחיתות חדשה ברכבת ישראל. יחידת לאב 433 עצרה לחקירה למעלה מ-25 חשודים במעורבות בפרשת שוחד, מרמה והלבנת הון בהיקפים של עשרות מיליוני שקלים. המעצרים בוצעו בתום חקירה סמויה של המשטרה. לפי החשד, מנהלים ומפקחים ברכבת ישראל ומעורבים נוספים זייפו דוחות פיקוח על ניקיון מערכי הרכבת, על מנת שיובר בגינם תשלום יתר לחברה הקבלנית המוסקת על ידי רכבת ישראל בתחום זה, בתמורה לטובות הנאה. מעצרם של החשודים הוא עורך היום בבית המשפט בראשון לציון. ש"ס מצטרפת הבוקר למתקפה על דגל התורה. לאחר שאתמול סיירו חברי הכנסת מטעם דגל התורה במוסדות הלימוד בירושלים, בש"ס יוצאים להגנת ראש העיר ברקת ואומרים, נכון שלא בחרנו בו, אבל הוא ראש עיר בסדר גמור והמצב טוב. חברי הכנסת של דגל תקפו מיד, כינו את צביקה כהן משתף פעולה ויצאו חוצץ נגד ש"ס. בתגובה, עלה יהודה אבידן הבוקר והציע להעיף אותה מהקואליציה. וחיים כהן, מקורבו של הגריש של ישיב, הנחשב לאיש של דרי, טען שבדבריו של גפני יש ביזוי לראש הישיבה ונשיא מועצת חכמי התורה, הגאון הרב שלום כהן. ברקע הקרבות בין ש"ס לדגל עומדים חילוקי הדעות העמוקים בין הפלגים הליטאים. האשמת דגל את אנשי הפלג הירושלמי בכך שהם תמכו בברקת. נכון לעכשיו, אנשי דגל התורה בירושלים נשארו בודדים בצריח מול ראש העיר ברקת. משרד החינוך הורה לסגור את בית הספר לבנות בבית שמש שנפתח אתמול בתוך מתחם בית ספר החילוני תרבויות ושפות. במשרד החינוך טוענים כי המוסד החרדי פועל שלא כחוק, וכי עיריית בית שמש עשתה מחטף כשפתחה אותו כמה ימים לפני תחילת שנת הלימודים. לדברי אנשי המשרד, הוצא לעירייה להפעיל את בית הספר לבנות במבנה החלופי, אך היא דחתה את ההצעה בהתאם להחלטת העירייה להכניס לשטח בית הספר תלמידות חרדיות. נבנתה מחיצת גבס בין חלקי בית הספר. הורי התלמידים מחו במקום, אחת המורות נפצעה קל, מאבטח בית הספר זומן לחקירה, ועיריית בית שמש נמסר בתגובה כי התלמידות החרדיות מתגוררות בשכונה, ועל העירייה לדאוג למקום לימודים ראוי לכל תלמידי העיר מכל המגזרים. תראו אתם, בעיניים שלכם, מי בונה את גדר ההפרדה בבית שמש? לא החילונים. באישון לילה, באלימות, ראש העיר, והקואליציה החרדית בנו כאן את קיר ההפרדה. קיר הפרדה בין יהודים, לאן הגענו? אני קורא למר אבוטבול, תהרוס את הקיר, תראה שאנחנו עם אחד. ברוך השם, הבוקר הצלחנו לפתוח את שנת הלימודים גם בבית הספר משכנות דעת, וכן גם כן בבית הספר שפות ותרבויות. ונכון, למעשה זה קצת לובה בתהליך חירוגי קצר של נטילת אגף שלא היה בשימוש משפות ותרבויות לטובת אותם ילדים שאין להם איפה להיות, אותם תלמידות שאין להם איפה להיות. גם שאיריס נכבשה, שינויים במערכת הכשרות הליטאית שארית ישראל. בימים האחרונים מונו חברי בדץ חדשים בברכתו של הרב שטיימן שליטה. החברים החדשים שמונו הם הגאון רבי ישראל זיכרמן, רבה של ברכפלד במודיעין עילית, הגאון רבי יחיאל יוסף במברגר, רב הקהילה החרדית בחיפה, והגאון רבי אברהם הכהן רובין מרחובות. המינויים מבשר השתלטות על מוקד כוח נוסף של רבנים המזוהים עם דגל התורה והנהגת הרב שטיימן והרב קניבסקי. זעזוע בציונות הדתית, בעקבות הרעיון שהעניק הבוקר חבר הכנסת אלעזר שטרן, בו תקף את הגאון רבי שמואל אליהו, רבה של צפת, וכינה אותו שמוליק אליהו וסטודנט לגמרא. חבר הכנסת שטבון הגיב לדברים ואמר כי זו חוצפה ועזות פנים, תוצר מובהק למגמת הפגיעה בכל מה שיהודי כאן. לדבריו, הכרסום הברוטלי במעמד הרבנות הוא תחילת סופה של הזהות היהודית של המדינה. סערה בקרב המוסלמים בארצות הברית לאחר שמגישה ברשת פוקס האמריקאית אמרה שעם המוסלמים אין אפשרות לנסות ולהגיע להבנות בדרכי שלום, והפתרון היחיד אינו כדור בראש. המוסלמים בארצות הברית דורשים מהרשת להתנצל על הדברים החריפים. You can't solve it with a dialogue, you can't solve it with a summit, you solve it with a bullet to the head. It's the only thing these people understand. הרשת הפופולרית מסרבת. סובלנות לשיפוטכם. חופרים מנהרות? עכשיו הם יצטרכו לנחש לבד. בשירות בתי הסוהר בישראל החליטו להפסיק לשדר לאסירים הביטחוניים את ערוץ הסרטים National Geographic, וזה מחשש שהאסירים ילמדו דרך הערוץ איך לברוח מבית הכלא. כידוע, חוץ מסרטי טבע, משודרים גם תוכניות מבתי כלא סביב העולם, וזאת הסיבה ששירות בתי הסוהר חוששים שהאסירים ילמדו מחלק מהתוכניות תוכניות בריחה.
עד כאן דברינו לערב. מחר נגיש כתבת מגזין ורעיון מרתק עם המזרחן דוקטור מרדכי קדר על השקר הגדול של האסלאם וירושלים. ומה כל זה קשור לנאמנות הערבית וגיוס החרדים? שיהיה לנו ערב טוב ובשורות טובות. לי קוראים עמי מימון, אנחנו העם הנבחר, עם סגולה.